מה לקחתי ככה חומר למחשבה ואיזה משפטים ממה שדיברת התחילו אצלי פרק חדש בספר הבא. בעזרת השם. בעזרת השם. מי שבא באושוויץ לא רק מתו בני אדם, מתה התמימות. משפט אחד. המשפט השני שאמרת זה כשם שהפרצופים שונים, כך דעותיהם שונות. כשהפרצוף שונה, זה לא מפריע לך. זה לא אני אמרתי, זה בסדר. מי? בחוברת שלו. כן, זה הרבי מקוצק אומר. זה גם לא הרבי מקוצק, זה על בסיס פרקי אבות, לא משנה, כן. לא משנה, אני מקריאה ציטוטים, אני לא אקריא את הכל כי הבנתי שאין לי הרבה זמן, אז בחרתי אני לוקח לך את הדפים עליהם. צריך שיהיה לו לאדם בכיס שני פתקים. באחד בשבילי נברא העולם, ובשני אנוכי עפר ואפר, הכל בשבילי כאן. מצד אחד... לא, כשאני כאן, הכל כאן. כשאני כאן, הכל כאן. הכל כאן. זה הלל הזקן אמר. כן. מתקנים את אדום. מה? כן, לא. לא מתקנים. אחרי זה לא, אני שולחת לו להגה. אחרי זה שקר... על הספר יקדו הגאות מאיר שוורץ. שקר אין לו רגליים. אמת, עדיף שקר מאמת מזויפת. אם תגידי שמאיר שוורץ אמר את זה, חבל לך על הזמן, זה הכל הרבי מקוצק אמר. זה הכל עוד יאשימו אותי בגנבת סופרים. קחו אותי לבית משפט, אתה עושה את זה. אני מה אכפת לי? בדיוק. מצד אחד הכל כלול, ומצד שני, לא, הכל כולל, ומצד שני זיכוך. להתפלל מהלב, ללמוד מהשכל. זה אמר אסף. כן. אנשים... איזה זיכרון אבסולוטי יש לך. לא, כי זה לא משפט שלי, וזה משפט של אסף קלאסי. יפה. עכשיו, המשפט שלך קלאסי, אנשים באוטובוס מספרים סיפורים כדי להרדים אחד את השני. רבי נחמן אמר, אני מספר סיפורים כדי שאנשים יתעוררו. הלאה, שפתותיהם מדובבות בקבר. בקבר של יאנוש קורצ'אק המדריך מסביר שהוא היה המאמן הראשון, המחנך ומנהל בית היתומים. הוא נקבר ביחד עם הילדים. את הקשבת רציני בסתיור הזה. והלך איתו, זה כלום, אני מקצרת לך, הבאתי מתוך... יש לה עוד חצי דקה. והדבר הכי מצחיק בטיול, רחוב קופי. יצקה 16! הבניינים החדשים נבנו על ההריסות, הרחוב לא קיים כיום, פרחיה חייבת לראות את כל הבית, את הרחוב, הביאה נרות נשמה, מאיר לא לקח אותה לרחוב, לא נורא, בסוף ראינו את זה. הכי מרגש שזה היה ליד הקטע הכי מרגש בטיול. כל הלילה לא ישנתי, חיכיתי לבוקר להגיע לקוקיית. חכה, התביעה בדרך. מותר להגיד מה את אמרת? פרחיה. את אמרת אני אפוצץ את הטיול הזה אם אני לא... לא, צחוק, אבל זכית במתנה הכי גדולה. עכשיו רציני, זכית במתנה הכי גדולה. זה עשה לי את כל הטיול, כשראיתי איפה היה ביתם. מזל שמשכנו את זה ליום האחרון ולא ביום הראשון, כי זה היה מתסכל אותה. וכמה משלחות וכמה אנשים... כולם, סליחה, אין אחד שלא דורך שם. אין בן אדם בפולין. אין הנצחה. נכון. לא משנה. תקשיבי, אני אמרתי לך, את לוקחת ועושה, עכשיו רציני שנייה אחת, אני רגע עוצר את